כאן היום, 45 שנה לאחר אירוע הפתיחה המקורי של מוזיאון ישראל, ולהכריז בפניכם על פתיחתו של מוזיאון ישראל בלבושו החדש. נכס שרוחני לא פחות מאומנותי. נכס גדול ויקר שמייצג בדרכו המיוחדת את התעודה שלנו, את המקום שלנו ואת האופי שלנו. השילוב המופלא הזה בין ערכי המורשת שלנו ותרבות העולם זה בעצם הגשר שמחבר אותנו מהעבר אל העתיד ושומר על ייחודנו. Teddy had a dream for this hilltop. It's daunting to think that it might have been our prerogative to envision something that would take his dream one step closer to an ever more full reality.